אתם מייצגים את מדינת ישראל. בדיוק. שיהיה לכם בהצלחה. בואו, רוצה. שתדעו מה קרה לי. פעם אחרונה שהייתי על הדשא. שכחתי שאני כבר לא בן... כמה אתה? שכחתי שאני כבר לא בן 20. נתתי ביתה טובה על השער. עשי. והלך הגיד. אז אני... לפחות נתת גול? כן, האמת היא כן. האמת היא שכן. שווה את זה. לא בטוח. אני מאחל לכם שתעשו את זה, איך אומרים? כמו שעשיתם את זה לפני שבוע. דיברתי עכשיו עם ויקטור אורבן, שהיה שחקן כדורגל, לא ידעתי. הוא היה שחקן כדורגל, מקצועי, ויקטור אורבן. ראש הממשלה טונגרי. כן, ראש הממשלה פה. אז אמרתי לו שאני הולך לאחל לכם הצלחה מלאה. הוא אמר, גם אני, אבל הפוך. ברור. אבל אנחנו מקווים שזה יצא נהדר. אולי אתם רוצים לעשות, אתם כמה ביתות. אני רוצה לראות כמה ביתות. ראש הממשלה, ברכה לשחקנים למחר. ברכה לשחקנים למחר. הרבה ברכה. יהיה בהצלחה. הם אלופים בכל מקרה. יש להם לוז מטורף, ואנחנו מודים להם שהם הקדישו לנו את הזמן ובאו לאחל לנו בהצלחה. באמת מעריכים ומודים לכם על הזמן שהקדשתם לנו. היה לנו חשוב לבוא הנה ולתת עידוד לפועל באר שבע לקראת המשחק מחר. אני מקווה שהם יוכלו לשכפל את התוצאה של השבוע שעבר. אני יכול להגיד לכם שכבר יש התקדמות, כי עובדה היא שצלחתי לבעוט בכדור בלי לקרוא הגיד. ואם הם יצליחו, כפי שהם הצליחו במשחק הקודם, אני חושב שזה דבר מאוד מבורך. והם עושים רושם נפלא, ואנחנו מאחלים להם הרבה הצלחה. אגב, אני אומר את זה בשם כל אזרחי ישראל. כי כל המשחקים האלה, אף אחד לא רואה את זה כמשחק רק של קבוצה מסוימת, תהיה חשובה ככל שתהיה, אלא אנשי מדינת ישראל שמתייצבים פה על המגרש הירוק. אני מקווה שהם יצליחו. תודה לכם.